wake up. Today's gonna be a good day. היום יום שלישי, השעה עכשיו 11:30, הוא מגרה. אני באזריאלי בתל אביב, בדד. בדד אלך. מסתבר שזה יום חופש היום, ולא היה לי מושג, הייתי בטוחה שאתמול נגמר סוכות, מאז שאני לא בחופש, שזה תכלס מאז שהתגייסתי לצבא, אז אני לא יודעת מתי חופש, מתי לא, אני פשוט זורמת עם מה שיש. הקניון מפוצץ באנשים. בשנייה שיצאתי מהחנות, אני כזה וואו, מה זה, כמה, כאילו, איך זה קרה כל כך מהר? כנראה שזה השעות שאנשים יוצאים לקניון. באתי להתבודד לי כאן בין השיחים. אני לא אוהבת להיות בקניון כשיש הרבה אנשים, אני אוהבת כזה כשיותר רגוע. האמת שלפעמים גם יותר מדי אנשים, כשאני לא מוכנה לזה, אז זה מכניס אותי למיני חרדה כזאת, אני לא יודעת להסביר את זה. כאילו אני פתאום לחוצה, אני מרגישה שיותר מדי עמוס לי. גם לכם זה קורה, כי כשאני יודעת מראש שאני הולכת לאיזשהו אירוע ויהיו מלא אנשים, אז אני הכי באה לזה באנרגיות של אני מוכנה לזה ואני מתרגשת, אבל כשאני לא מוכנה לזה ופתאום אני רואה מלא אנשים, אז זה קצת כזה פתאום מבהיל אותי. למרות שפגשתי הרבה מכם, מלא מכם באתם להצטלם איתי ודיברנו, ותכלס תמיד כיף לי לפגוש אתכם. אני באמת רוצה להגיד לכם תודה שאתם באים להגיד לי היי, למרות שאני בטח נראית כזה בודדה מהצד ומחפשת את עצמי. תמיד שאני לבד אני אומרת יו, רק שאנשים לא מסתכלים וחושבים למה היא לבד, אבל לא נראה לי שאנשים בכלל חושבים על זה, סתם כאילו אני overthinking. אתם מכירים את זה שאתם חושבים שמסתכלים עליכם אבל לא מסתכלים עליכם? כאילו כל אחד מתעסק בעצמו, אני חייבת להתחיל להבין את זה. כמה מפתיע, הוולוג של מיכל בלי חפירות זה לא וולוג. אז אני יושבת לי כאן ומחכה לי לאורחת מאוד מיוחדת, אני מתרגשת כבר לפגוש אותה. אם יש משהו שהבנתי ב-2020, שאני ממש אוהבת להתבודד. אני לא יודעת אם זה נשמע מוזר או מובן, אני אוהבת את הלבד שלי, אני גם אוהבת אנשים, אני אוהבת לפגוש אנשים, אבל יש משהו בלהיות עם עצמי בבדד הזה שהוא מרגיש לי שאני לא באמת לבד, כי בסופו של דבר אני עם עצמי ואני אוהבת לחשוב. טוב, אני לא יודעת, אולי אני עכשיו אתם אומרים מיכל מה את רוצה מאיתנו, תפסיקי. לא יודעת אם אתם מזדהים ממה שאני אומרת. אגב, זה מה שאני לובשת היום. רגע, זה גבוה מדי. אוקיי, חשוך מדי. אני אשים אתכם ממש כאן. העלים מסתירים, לא משנה. זה מה שאני לובשת, בקיצור. כן, זווית לא ממש מחמיאה, אני מתנצלת. פני שמאלה, דרך הנתיב השמאלי אל ה' באייר כפר עזר. תקשיבו, היא חופרת. היא כל הזמן, בעוד 5 מטרים, פני ימינה. בעוד... שנייה, מאמי, תני לנו לדבר. פני שמאלה, אל ה' באייר כפר עזר. ואז פני שמאלה. עוד משהו? זה ממש... וואי. כאילו, אני לא מבינה. הנה, היא סתמה סוף סוף. לא, עוד שנייה תדבר שוב. לא, אני מחכה לזה. וואי, פליז שהיא לא תדבר. כאילו, אנחנו צריכים אותך, אבל מאמי, לאט לאט. לפעמים אני ברמזור, ואז היא כאילו קולטת שעצרתי והיא עושה פני ימינה. פני ימינה, ואני כזה... את יודעת שיש בווייז כל מיני קולות אחרים? כן, כן, ברור. אני אוהבת את יעל, זאת יעל. מעניין למה יעלוש? אני לא יודע. אז אני עם אחותי יעלוש, כמו שהשם במה שלה בעצם, זה מצוב, שזה השם משפחה. ואני אשים לכם, תכלס, אני לא צריכה לשים לכם, כי זה תמיד נמצא בתיבת מידע למטה, הקישור לערוץ מוזיקה של יעל. דפקת את הראש? לא, תודה, לא דפקתי את הראש. אנחנו מחכות ברמזור, ייי. פן פן, קשת בענן. אז אנחנו נעשה לנו דייט בנות, דייט אחיות יותר נכון. שמאלה. עוד משהו? ווייז, די. הגעת, היעד נמצא לימינך. את יודעת מה? הפעם דיברת נכון. בצד מיד פרסה. פה. הגענו. צריך רק לחנות. אה, יש פה חניה. כן, לא. מזל טוב יש לנו היום. הגענו. האמת שלא אכלתי ארוחת בוקר, אז בשבילי זה בוריים. תשתו מים. לחיים. זאת התזכורת היומית שלכם, לשתות מים עכשיו. יעלוש שותה לימונדה, אני קולה כמה צפוי, סביצ'ה שאני חולה על זה, סלט בורגול, סלט צלק, כרוב
וטחינה וסלט חסה, צ'יפס. לקחתי פרגית, גווניה, בצל וזה ממרח חצילים. יעלו שלקחה גם צ'יפס והמבורגר. אני, מיכל, בואי ניפגש לכבוד היום הולדת שלך. מיכל, אז בשטויות, אני אביא לך אוכל. אשטג אחותי הבכורה מאכילה אותי. ברגיל. טוב, די לפלאפון. האמת שיהיה לא מכורה לפלאפון, אבל כשאוכלים לא בפלאפון. צריך לדבר אחד עם השני, אז תרימו את העיניים מהמסך. למרות שעכשיו אני ליטרלי מסתכלת על מסך של מצלמה, אבל לא משנה. אבל העולם האמיתי נמצא כאן. אז יאללה, בתאבונוש. יש לך כאן גם מיונס וקטשופ. תביאי הכל לפה. אני אביא לך את כל הרטבים. בתאבון. תאי בצ'יס, נכון? כן. Everybody just do it. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be. בוא נעשה תמבייל. חתולונת מתוקונת, יש לנו במסעדה. יום, יש לנו גנות חתול. יא, איזה מתוק. מיץ מיץ. בוא לפה. בוא לפה. מיכל הלכה לשירותים, היא אמרה לי, קחי את המצלמה. חשפתי אותך, מיכל. מחכה. תודה. סלטיטית. אני מרגישה מוזר בסקרנט למצלמה ככה, מדברת לעצמי, יש פה את כל האנשים האלה, ומיכל לא פה. מה אני יכולה לספר? אני יכולה להגיד שיפה פה, יש פה הרבה צמחים, הרבה מקומות כאלה של משללות וזה, וואלה, זה ממש מגניב, אני אוהבת כאילו צמחים. זה לא נשמע מוזר המשפט הזה, נכון? אני אוהבת לעשות דייט החיות, אז תעשו את זה גם עם אחים שלכם. לא יודעת, זה חשוב לשבת איתם מחוץ לבית, כאילו בסוף הם כמו חברים, זה כמו שאני הרבה יוצאת עם אחותי התאומה, או נגיד עכשיו עם מיכל, כן? כאילו בסופו של דבר, זה רק מחזק את הקשר, אז כל מי שלא יוצא עם אחים שלו ואוהב אותם, תעשו את זה. זה מזכיר לי שלפני איזה חודש עשיתי ולוג עם ענבל שאנחנו יוצאות לדייט החיות. אז אני ממש עוברת על כל האחיות, רק שסיוון, אחותה התאומה, נטשה אותנו לקנדה לחצי שנה בערך. אז כן, אז אנחנו בלי האחות התאומה, שהיא תכלס יותר דומה לי מאשר לך. כל מי שרוצה להגיד את זה שישמור בבטן. כן, לא, זה די, אי אפשר. לא, כאילו, זה פוגע באחותה תאומה. הרבה פעם אולי לאחרונה ועשו לי, יו, את ממש תאומה לסיוון, ואני כזה, אנחנו תאומות. כאילו אנשים שלא קלטו שלכם תאומה. את לא מבינה כמה שואלים אותי אם אני אחות התאומה של סיוון. ברור, גם אותי שאלו, אמרו לי, מה, היא אחותך? ואני כזה, כן, היא אחותי התאומה. אתם יודעים עד כמה, מיכל? אני גדולה מהן ב5.5 שנים. ואז הם כזה, מה? לא את הגדולה? ואני כזה, אני נראית לכם הגדולה. מה? את אומרת, לא, את נראית בייבי. תקשיבי, מישהו בא לבעונה וזה עושה לי, היא הייתה עם הילדים שלה בסם גלידה. אוקיי. ואז היא עושה כזה, בקרוב גם את תביני, ואני עושה לה, לא, אני לא, אני בת 22, ואני לא ממהרת. יואו, די. פעם ראשונה אחרי שחשבו שבקרוב אני, כאילו, לא יודעת, בתכלס יש גם אימהות צעירות, אבל זה פחות הכיוון שלי. וזה קרה אותי, כי לרוב זה כזה, נראה בת 16, כאילו שאנשים בעבודה כזה יודעים שאני בת 22, זה כזה, מה חשבנו שאת בתיכון? והיא כזה, לא, אני לא, אני אחרי צבא. כן. למרות שהרבה חושבים דווקא שענבל הבכורה. באמת? כן. לא, הרבה חושבים שהיא יותר קטנה ממני בעבודה. באמת? שהיא יותר נמוכה. די. בפנים אני חושבת שאת נראית הכי צעירה מכל החיות. מה? ממש לא. כן. בעד. אני גם בעד. מי האחות בעיניכם, למי שזוכר איך כל האחיות שלי נראות? אנחנו סך הכל ארבע אחיות. מי נראית הכי צעירה ומי נראית הכי מבוגרת? נראה לי שזה גם משתנה לפי איך שלא יודעת, כל בן אדם אולי רואה אחר. נכון, כן. אני חושבת גם. גם עכשיו בלי פור, כי פור מבגר. נכון. אנחנו כרגע, את בלי פור. אני דווקא עם אודם, טיפה מסקרה וג'ל הגבות. לא כזה, אני פה מאוד טבעי, זה לא נראה כל... אני בלי, אז כאילו, אני רגיל. אבל לא יותר מדי, זה לא כבד, זה כזה טבעי, לא רואים כל כך שהתאפרתי. אני חושבת שזה ממש מתאים לך, כאילו, את מבינה מה אני אומרת? תודה. כאילו זה מחמיא ולא שמתי לב שהתאפרת ואני שמה לב שהיא מתאפרת. פעם ממש אהבתי איפור כבד. זה תלוי כאילו, אם יש לי כוח, אם יש לי מצב רוח, זה תלוי בכל מיני דברים. אבל וואי, אני חייבת גם לעשות דייט עם סיוון. אולי אני אצוס לקנדה. יעל הייתה בקנדה. חזרת לפני כמה זמן? לא, כבר עבר חודש. חודש. איך היה? וואי, זה שוב, אני תמיד אומר, לא, לא. ממש לא, הייתי בקנדה. אני אגיד לכם, המדינה שהיא באמת חלום עבורי, זה יישמע קיצ'י. בוא נגיד ביחד. לא, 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 את לא יודעת מה אני רוצה להגיד. מה? את לא יודעת מה אני רוצה להגיד, שישראל, שמבחינתי, כל פעם שאני טסה לחול, אני מבינה כמה, עם כל האנשים שבישראל, וזה, התרגלתי לישראל וכמה
כיף לי לחזור. כאילו לפעמים עד כדי כך שאני אומרת, בא לנשק את האדמה, כאילו את מבינה, כן, אבל אני אומרת, כן. עכשיו ברור שיש ישראלים בזה, ואנשים בזה, בכל מקום יש אנשים שהם לא זה. עכשיו ברור שאחד המקום שהכי בא לי ללכת, נגיד ביחד, קוריאה! דרום קוריאה, ממש בעלו. ונטוס ביחד בוודאות. כן, אנחנו ממש רוצות. יהיו ולוגים. ובכלל זה היה ממש סבבה, גם היינו כשהיינו קטנות. נכון. פשוט היינו במפלי הנייגר, וגם היינו במלון שהוא ממש קרוב, מסתבר למפלי הנייגר, ככה שלא נכנסנו לקנדה. כן, אז ענבל צדקה. בערך ידעתי שהיינו הייתי פעם. הייתי בטוחה שהיינו ממש בפנים. בתוך קנדה? היינו. אוקיי. היינו. פשוט לא נכנסנו לטייל, היינו רק באזור של מפלי הנייגרה. שזה אוקיי. אזור מסוים, בתוך אוקיי. קנדה. זה קרוב לטורונטו, כזה שעה וחצי מטורונטו. אז בא לי ממש להיות בתוך קנדה אוקיי, בכל זהו. ה... אז שם עשינו הרבה טיולים, וזה באמת יצא לי פתאום לראות המדינה. זה מדינת מהגרים, אני לא ידעתי זה, זה כן. ממש מדהים. נכון. כי הרגע, ארצות הברית גם מדינת מהגרים, אבל משהו שם כאילו, היה לי יותר מורגל בראש. כן. ואז פתאום היא כזה, וואי, גם קנדה, מדינת מהגרים, גם של צרפתים, גם של בריטים, גם של אסיאתים, גם של הודים. כן. זה מטורף, כי את כזה, כן. זה מה שיוצר את התרבות, וזה גם מאוד מזכיר את ישראל. כן. פשוט שם, נגיד, אנשים הרי מדברים באנגלית, וזה מצחיק כשאתה מגיע לשם, וגם להם יש מבטא, וגם הם לא מדברים את השפה. עד הסוף, אז הם חושבים שאתה תושב. הבנתי. אם אתה טועה או אם יש לך קצת מפלא, הם חושבים שאתה תושב. ואז אתה כזה, I'm not for here. אני אתן לך את הכבוד. זה הזמן שלכם לעשות לייק לסרטון, להירשם, להפעיל את הפעמון, ולכתוב את השאלה שמיכל אמרה לפני רגע. לאן הייתם רוצים לטוס? מי זאת היוטיוברית הזאת? וואו. זאת אני. מי זאת? פי! אפשר לעשה כזה רמיקס, לך לישון. לא. לך לישון. לא כזה רמיקס, לא חייבת ככה. בוא ניסע, קדימה. הייתי בסנטר. יו, איזה תורים. תקשיבי, היה תור ענק לחנות פיות או משהו כזה. די. כן, רציתי לדעת מה מוכרים שם. יו, אולי פיה. לא, חשבתי אולי כישוף לחיי נצח או משהו כזה. הלוואי. תביאו לחיי נצח בבקשה. כן, הייתי כזה, אולי באמת יש פה. האמת, את יודעת מה? כשחושבים על זה, לא הייתי רוצה לחיות לנצח. תנו לי את המאה ה-20 שנה וזהו, וגם זה אני לא יודעת, אבל בעזרת השם. את השיר הזה. Do you wanna live forever? ניקיטה נגיד, יצא לי לדבר איתו והוא כן רוצה לחיות לנצח. באמת? כן. אני אגיד לך מה, בהתחלה... מה, אני ארפד? לא, א', גם בגיל מסוים. כן. לא עכשיו להזדקן ולחיות לנצח, זה בסה, אתה כואב לך, מתחיל זה. אבל גם, באופן כללי, בהתחלה אתה כזה אומר, סבבה. ואז באמת, כמו כל הארפדים האלה בסדרות שאומרים, אני מדוכא, ודאי, ראיתי את כל החברים שלי מתים. כן. כל הסדרה החדש, כאילו, ולא סתם הם חוזרים אל המנטרה הזאת של אני מדוכא, ראיתי את כל זה. תארי לך שאנחנו עברנו בין 100, היינו בשנות ה-90 ועכשיו אנחנו בשנות ה-2000, וגם כבני אדם אנחנו עוברים כל כך הרבה עשורים שאנחנו רואים איך הכל משתנה, איך יש טלפונים ואיך יש אינטרנט ואיך פתאום הטיק טוק משתלט על החיים, וזה מטורף. זה משהו שנראה לי הסבים והסבתות לא מצליחים להקל כשהם רואים איך כל העולם מתקדם, וגם אני שקצת הייתי כזה בתקופה שעוד לא היו כל כך דברים, פתאום יש הכל. אז וואי, כאילו בעוד איזה 100 שנה נראה לי מכוניות יעופו באוויר ואנשים לא יודעת מה ידברו דרך הולוגרמה. וואי, זה באמת מעניין אותי, כי אנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה יהיה בעתיד, נגיד כל הסדרות האלה שיש כאילו קפיצה לעתיד, אז הם נכון. מתלבשים בצורה מסוימת, מאוד כזה נראה טכנולוגית וזה. נכון. זה מעניין אותי, באמת אולי, כאילו באמת ככה אנשים יבחרו להתלבש בעתיד. זהו! זה מצחיק, כי בטח גם כשהיינו ילדות, אז כאילו אנשים אמרו, בטח בעתיד, ב-2020, מכוניות יעופו, אבל לא, אנחנו עדיין על הקרקע. 48 hours later. הלך, אנחנו יומיים אחרי. אני עכשיו בדרך לחגוג יום הולדת עם צופה שלי, ואני ממש מתרגשת. מזל טוב לשתינו. את חוגגת היום יום הולדת, נכון? נכון. ה-20 לעשירי, ולי יש ב-22 לעשירי. נכון. מזל מזניים. נכון. יואו, ויש לך את החולצה שלי, תמרת. כבר הזמנתי את זה מזמן. אומייגוד, איזה מהממת את. אז קוראים לה אדיאל, ואת רוצה לספר לנו בת כמה? 10. חיכית לזה? כן. וואי, תכננו את זה מזמן. נכון. יואו, איך רצת אליי, זה היה כזה חמוד. איזה מתוקה. יש כאן גם חתולה? חתולה מתוקי. וואי, החדר הזה מהמם, מי עיצב? אני ואימא שלי.
יואו, אומייגאד, יש לך כאן דגים! וואו! לא נכון, יש לך ארנב, יש לך גם מלא בובות חיות, ופיקאצ'ו! בעלם, הכל כאן חיות! יואו, זה החדר בין הכי יפים שראיתי. תודה. מה יש לך פה? פה יש נחש, אנחנו צריכים להכין. נחש, איפה? בתוך הבית. יואו, איך אני אוהבת צבים! כשהייתי ילדה קטנה, היו לי צבים בגינה. יש כאן סממית, אפשר לראות אותה כזה מציצה לה. כאן למעלה ישנה. יואו, למעלה, וואי, יש לי פחד גבהים. יש לה דובי בדיוק כמו שיש לי. מה יש כאן? פה יש הגיר הנפתח. הגיר? פיצי, וואי, הוא תינוק? כן. מתוקי. מאכילים את הדגים. הנה, הם קופצים אל האוכל. איזה מגניב. ממש פינת ליטוף. עדיאל הביאה לי מתנה ליום הולדת, וזה מצחיק, כי זה יום הולדת שלך. אז מגיעת פשוט יומיים אחרי, אז חשבתי שכבר לחלוק ביד. נכון, ממש יצא ככה. דבר ראשון, יש לנו כאן ברכה לקרוא בלב, או... מה שאת רוצה. למיכל, מזל טוב, את היוטיוברית האהובה עליי, אני כל הזמן צופה בסרטונים שלך, ואני מאוד אוהבת את התוכן שאת מציגה בסרטונים. מעדיאל, איזה מתוקה, תודה רבה. ציירה לי בלונים, ויוטיוב, את יודעת שתכלס? 10 שנים, זה הזמן שאני ביוטיוב כמעט. באמת? 10 שנים? כן. כמעט. הרבה. יש לנו כאן, בוא נראה. וואו, יפה! זה מחזיק מפתחות? כן. אז יש כאן כל מיני קונכיות כאלה, שמודבקות לצדפה הענקית הזאת, ורשום כאן אילת. איזה יפה, עטפת את זה. יואו! איזה יפה! אנחנו יודעת שאתה מפילים על זה. כן! וואי, יש לך זיכרון ממש טוב. יש כאן שרשרת של פיל קטן וחמוד. שמתי את זה, עכשיו יש לי שתי שרשראות. תודה רבה! חיבוק! חפרתי לך עם החיבוקים. יש לי ילד חדש. זהו, אני אימא. כאילו, הוא לא זז. נכון. הוא נח. לפעמים מתי שנוח לו, הוא פשוט יושב. כן. זה די עצלן. כמו שאומרים, כלב טוב, ארנב טוב. יש כאן מלא נמו קטנים. אז קישטו כאן ליום הולדת, בלונים באוויר. ממש יפה. וואי, מתרגשת? כן. עוד מעט החברות שלה מגיעות. ואפל מלקקת אותי. שלום ואפל. אז האמת שלעדיאל יש יוזמה מדהימה. היא שאלה אותי אם אפשר להעלות מודעות לדבר הזה בוולוג. אז אמרתי שברור שכן, זה מדהים בטירוף. זה עמותה של חיות, כלבים וחתולים, שמחפשים לכלבים בית. יש לי לפעמים ימי אימוץ כאלה. ואנחנו נדבר עכשיו עם נציגה מהעמותה. לא, זה לא ספונסר ולא שום דבר, אנחנו באמת רוצים שתקשיבו לה. אולי אם אתם רוצים, אני אשים לכם בתיבת מידע למטה קישור של העמותה. אתם מוזמנים לתרום אליהם. אז אם אתם רוצים לאמץ שם כלב או חתול, אז כל הפרטים יהיו בתיבת מידע למטה. אולי תאמצו בזכות הוולוג הזה, בזכותך. שלום לעטל. שלום לך. אני מנהלת את עמותת גג לחיות. יש לנו פה 80 כלבים כרגע, 40 חתולים, 3 עיזים ו2 חמורים. זה לא פשוט להיות אימא לכל כך הרבה בעלי חיים. זה לקום בבוקר, צריך לדאוג להם שיהיה להם אופן, שיהיה להם מים, שהם לא רעבו, שהם לא הלכו מכות בלילה. צריך גם כסף בשביל להחזיק את כל הדבר הזה, וצריך גם לחלף את הדור הצעיר שלא יפגע בהם. אתם יכולים לבוא להתנדב, אפשר להתנדב אצלנו מגיל 14. אפשר להתנדב? בוודאי. וואי, אז אני אשאיר פרטים גם לזה בתיבת מידע. אף אחד לא טיפל בהם אף פעם, שהם צריכים את החיבוק הזה. פשוט תבואו. אנחנו עכשיו צריכים, דרך אגב, לקראת החורף, תרומות של סריחות, סריחות ומצעים גם כן, אם אתם יכולים להביא. אפשר גם לתרום לא רק תרומה כספית, אלא גם תרומה פיזית של כל מיני פריטים לחיות. כן. אוקיי. אז זה סמיכות, ומה עוד? שקי אוכל. שקי אוכל. יש לך חטיפים לכלבים. כל דבר שבעלי חיים צריכים, אנחנו פה, אנחנו צריכים הכל. יש לנו כאן עוגת דרגון שעדיאל עיצבה. יש כאן 10. וכאן עוגת אוראו. וכן, חטיפים, יהיה כאן חפלה. יש כאן בלונים של 10. אנחנו מתחבות לבנות שמגיעות עכשיו. מיכל גורה בתזמונים! רציתי להפיל אותך של אנשים בחיים שלי. איך היה בבית ספר? טוב. כן? אני רוצה להיכנס. היה כיף? כן. תגידו היי! מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב!
אז סיימתי את היום הולדת, היה לי ממש כיף. אם אתם גם רוצים שאני אחגוג איתכם את היום הולדת שלכם, לבד או עם חברים, אז אני אשאיר לכם כאן את המייל שלי, יש אותו גם בתיבת מידע. תבקשו מההורים שלכם שיכתבו לי במייל. יש לי כאן אורחת ו... בואי נעמה, לאן את בורח? יעל, אפשר לגעת בך? אפשר... אומייגאד, אומייגאד, אני מעריצה! רגע שנייה! יו, אפשר סלפי רגע שנייה? יו, את כזאת מהממת במציאות! אפשר שנתחתן? כן. לא, אנחנו החיות, כן. זה לא אפשרי. אז אני ויעל שוב בדייט החיות, כי אנחנו מרגישות שלא מיצינו את הדייט שהיה לנו, כי יש עוד הרבה מה לספר ולדבר ולהשלים פערים מאז שהיא הייתה בקנדה. פעם קודמת הלכנו לדייט בשרים, שזה יעל יותר אוהבת, והפעם אנחנו עושות דייט סושי, שזה הדבר שאני הכי אוהבת, יעל פחות. אני לא אוהבת סושי, אני אוהבת את כל השאר. נכון, היא אוהבת כאילו, הנה, מה שיש כאן, אני אראה לכם מה היא הזמינה. אורז עם ירקות בסינטה, ופה זה הרמן. אני הזמנתי סשימי סלמון, סושי עם סלמון וזה טמפורה. עכשיו זה רשמי, אנחנו חוגגות את היום הולדת שלי ממש יומיים לפני. ויאללה, בתאבון תאכלי. מוקבנג! סתם לא. ליטרלי, כל המסעדה מסתכלת עליי. לא נורא, לא אכפת לי כבר, אני רגילה לזה. כל האנשים מאחורי יעל כזה, מה היא עושה? אני כאילו אף פעם לא אוכלת אסתטי. איכשהו אני מתלכלכת, מאכילת החולצה שלי. יורד גשם. וואי, איך נצא מכאן? אנחנו בחוץ. יורד על השולחן שלנו גשם, חברים. תראו כל השולחן גשם. מזל שסיימנו לאכול. אני לא יכולה לשבת כי הכיסא נרטב. הכל פה רטוב. יואו, איזה מרגש, החורף הגיע. לא התרטבנו. איזה יפה לראות את הכביש ככה רטוב. באמת שחיכיתי לחורף. ילידי האביב, קיץ, ביזיון, מסכים. למרות שאני יותר אוהבת קיץ, אבל וואלה, אני אוהבת את הבגדי חורף, בא לי כבר. כן, האופנה של החורף, אין בה לעשות, היא הרבה יותר מושקעת. כן. From the heathen sky, we don't got fight, got pride, got reason. If you wanna go, we